איגרת הרמב"ן, שמע בן היא מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך. תתנהג תמיד לדבר כל דבריך בנחת לכל אדם ובכל עת, ובזה תנצל מן הכעס שהיא מידה רעה להחטיא בני אדם. וכן אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, כל הכועס כל מיני גיהנם שולטים בו, שנאמר, והסר כעס מלבך והעבר רעה מבשריך. ואין רעה אלא גיהנם, שנאמר, וגם רשע ליום רעה. וכאשר תנצל מן הכעס תעלה על לבך מידת הענווה, שהיא מידה טובה מכל המידות טובות, שנאמר, עכב ענווה יראת השם. ובעבור הענווה תעלה על לבך מידת היראה, כי תיתן אל לבך תמיד מאין באת ולאן אתה הולך, שאתה רימה ותולע בחייך ואף כי במותך, ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון, לפני מלך הכבוד, שנאמר, הנה השמיים ושמי השמיים לא יכלכלוך, אף כי ליבות בני אדם. ונאמר, הלא את השמיים ואת הארץ אני מלא נאום השם. וכאשר תחשוב את כל אלה תירא מבוראך ותשמר מן החטא, ובמידות האלה תהיה שמח מחלקך. וכאשר תתנהג במידת הענווה להתבושש מכל אדם ולהתפחד ממנו ומן החטא, אז תשרה עליך רוח השכינה וזיו כבודה וחיי עולם הבא. ואתה בני, דע וראה כי המתגאה בליבו על הבריות מורד הוא במלכות שמיים, כי מתפאר הוא בלבוש מלכות שמיים, שנאמר, השם מלאך גאות לבש. וגומר, ובמה יתגאה לב האדם? אם בעושר, השם מוריש ומעשיר, אם בכבוד, הלא לאלוקים הוא, שנאמר, והעושר והכבוד מלפניך, ואיך מתפאר בכבוד קונו. ואם מתפאר בחוכמה, מסיר שפה לנאמנים וטעם זכנים ייקח. נמצא הכל שווה לפני המקום, כי באפו משפיל גאים וברצונו מגביה שפלים. לכן תשפיל עצמך וינשאך המקום. על כן אפרש לך איך תתנהג במידת הענווה ללכת בה תמיד. כל דבריך יהיו בנחת וראשך כפוף, ועיניך יביטו למטה לארץ ולבך למעלה. ואל תביט בפני אדם בדברך עמו, וכל אדם יהיה גדול ממך בעיניך. ואם חכם או עשיר הוא, עליך לכבדו. ואם רש הוא ואתה עשיר או חכם ממנו, חשוב בלבך כי אתה חייב ממנו והוא זכאי ממך, שאם הוא חוטא ושוגג ואתה מזיד. בכל דבריך ומעשיך ומחשבותיך ובכל עת חשוב בלבך כאילו אתה עומד לפני הקדוש ברוך הוא ושכינתו עליך, כי כבודו מלא העולם, ודבריך יהיו באימה וביראה כעבד לפני רבו. ותתבייש מכל אדם, ואם יקראך איש אל תענהו בקול רם, רק בנחת כעומד לפני רבו. בבית זהיר לקרות בתורה תמיד אשר תוכל לקיימה, וכאשר תקום מן הספר תחפש באשר למדת אם יש בו דבר אשר תוכל לקיימו, ותפשפש במעשיך בבוקר ובערב, ובזה יהיו כל ימיך בתשובה. ואסר כל דברי העולם מלבך בעת התפילה, ואכן לבך לפני המקום ברוך הוא, ותהר רעיוניך וחשוב הדיבור קודם שתוציאנו מפיך. וכן תעשה כל ימי חייהם לך בכל דבר ודבר ולא תחטא, ובזה יהיו דבריך ומעשיך ומחשבותיך ישרים, ותפילתך תהיה זכה וברה ונקייה ומכוונת ומקובלת לפני המקום ברוך הוא, שנאמר, תכין ליבם תחשיב אוזניך. תקרא האיגרת הזאת פעם אחת בשבוע ולא תפחות, לקיימה וללכת בה תמיד אחר השם יתברך, למען תצליח בכל דרכיך ותזכה לעולם הבא הצפון לצדיקים. ובכל יום שתקראינה יענוך מן השמיים, כאשר יעלה על לבך לשאול עד עולם אמן סלע.